למה שהוא לא יצליח? מה הבעיה? הוא עוד בכלל, אני בגלל זה סומכת עלייך, נשמה. שמה, שאני אראה, זה קשה לי, בטחות שקל לי לראות תורגים חיות? וואי, וואי. אני לא יכול לראות את זה. אני גם לא, אני לא יכולה, די. אני חושב שזה סרטון שחשוב שכל אחד יראה. פשוט מזעזע. איך הוא חותך אותו? הוא חי. הם לא נורמליים. יואו! לא, לא. טוב, אפשר לראות את זה. לא יכולה. גם אם אני רואה את זה בטלוויזיה, אני... אני רוצה להקיא. בא לי להקיא. אני לא האמנתי שיכול... להיגרם עוול כזה וסבל כזה ליצורים תמימים וחסרי ישע במדינת ישראל. איי, המסכנה. אז למה אתה אוכל את העוף בצורה כזאת, איך שאתה אוכל? אני אומר, כי אני לא חושב, אני אגיד על האנשים, הם שוכחים בדיוק מה שהיא אומרת. הם שוכחים לרגע את הבית הרושת ומה עשו לחיות. וזה מה שלא קורה אצל כולם. לא אצלך ולא אצלי. דבר כזה לא יקרה. מוצאים את זה בתמיתת ההכרה מהמוח, ויושבים ואוכלים, אני יכולה להקיא, אני יכולה להקיא באותו רגע שאני רואה אותו אוכל בשר. בחיים לא היו נותנים לכלבים לעבור סבל כזה, וכל אחד מאיתנו היה יוצא למלחמה עם הכלב שלו, היה עובר את הזוועות שהם עוברים שם. טוב, הבנו. קצת קשה, לא? אוקיי. וואו, וואו, וואו. טוב. בוא נעצור. זהו, טל, אני לא יכולה יותר מאמין. זה קשה מאוד מה שאנחנו רואים פה. איפה טל? זהו, מותק, זה קשה. עולה לי גם הקו, וזהו. אני חושבת שהמסר מאוד ברור. סכן, יאללה. איזה אכזרי. איזה אכזריות. סכן. וואי, וואי. זה פשוט אכזר לראות דבר כזה, אכזר לאכול דבר כזה, אכזר להיות חלק מזה, זהו. הרבה יותר גרוע ממה שאתה מדמיין. מה השימה? וואי וואי וואי. אין הבדל בין כלב לבין פרה לבין כבש. הם כולם חיות עם תודעה עצמית ורצון לחיות. אני גדלתי בנס ציונה, בצריף, עם חיות. עם עז, עם עז, עם כבש, כבשים היה לנו בחצר, ממש. ותרנגולות, ועצי פרי. ובשורה התחתונה? וגויאבות. אתה אוכל עוף. וטבע. וכשהיו שוחטים, התימנים בחג איזה כבש או איזה משהו, אני בתור ילד לא יכלתי לראות את זה, והייתי הולך בפינה, כאילו זה חלק ממני, כי אני גדלתי עם הכבש הזה. לראות ככה חיה הולכת ל... למותה בצורה הכי אכזרית שיש. אני, זה לדעתי זה שקול כמו בן אדם. אני מגמגם, אני באלם. מזעזע. איפה המקום שלנו כאנשים ש... בונה, זה פאקינג חיות, זה מה זה? יש להם רגש, והם עצובים, והם בוכים, והם שמחים, והם הכל ביחד, מה זה? מזעזע אותי.